זה נקרא, רבותיי ואני, קרבת אלוהים לי טוב. ושקרוב לבורא יתברך, רבותיי, טוב לו. ושמחובר לבורא יתברך, טוב לו. ושחבר לאמונה הקדושה, טוב לו. כי אף פעם לא יודע מה יהיה, ואף פעם לא מתיימר לדעת מה יהיה. יש לך היום כל מיני אנשים שמספרים לך מה יהיה. בקושי יודעים מה היה. תשאל אותם על ההיסטוריה היהודית, הוא לא יודע כלום מהחיים שלו, מספר לך מה יהיה. אתה מה היה לא יודע, אתה רוצה להגיד מה יהיה? תשאל אותם על אברהם אבינו, הוא לא יודע מה זה. זה נקרא הוגה דעות. זה מבלבלי דעות. אתה הוגה דעת? מה? ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? אתה ישראל, מה אדוני אלוהיך שואל מעמך? כי אם ליראה את אדוני אלוהיך... זה מה שהשם מצפה מאיתנו. זה מה שהשם מצפה מאיתנו. ואנחנו לא נדע מה נעשה כי עליך עינינו. אנחנו אף פעם לא ידענו מה אנחנו עושים. אנחנו אף פעם לא יודעים לאן אנחנו הולכים. וזה הטעות. אנשים חושבים, אברהם לך לך, הוא לא יודע לאן הוא הולך. אז זה חוסר ודאות. מישהו מאיתנו כן יודע לאן הוא הולך. יש אחד הולך מתחתן, הוא חושב שהוא הולך להקים בית, והוא לא יודע שהוא הולך להחריב בית, שבסך הכל עוד חודשיים הוא מתגרש. יש אחד הולך חושב שהוא מחריב בית, שהוא מתגרש. הוא חושב שהוא מחריב בית, והוא לא יודע שבסך הכל רק עכשיו הוא מתחיל לבנות את הבית, כי השם מחכה לו עם אישה מאוד טובה, ועכשיו הוא רק מתחיל לבנות את הבית. יש ערס שהוא בניין, ויש בניין שהוא ערס. סתירה צקנים בניין, בניין צעירים סתירה. אז מה אתה מבין מהחיים שלך? יש מצב שהלך אדם עשה ועשה איזה משהו ועשה טעות והוא חושב שעשה את הטעות של החיים שלו ומהטעות שלו הרוויח הכי הרבה בחיים שלו. מישהו מבין מה הוא עושה?